פה בקמד דף ל"ג אנחנו מתחילים שורה עשירית מלמעלה, תנו רבונו. פועלים שבאו לתבוע שכרן מבעל הבית. ונגחן שורו של בעל הבית ונשכן כלבו של בעל הבית. ומת. פטור. מה הנושא של פטור? הכוונה מכופר. מבח מזכיר פה, מדגיש, שברור שהכלב והשור יהיו בסקילה. אחרים אומרים רשאים פועלים לתבוע שכרה מבעל הבית. איך ידענו? אם הבעל הבית הזה דשכיח במטה, מה הייתה על ידי אחרים? למה הם יכולים להיכנס אליו? הם יפגשו אותו ברחוב. אי דשכיח בבית, מה הייתה? מה דתנקמה? עונה הגמרא לא צריכה בגבר דשכיח ולא שכיח. <coughs> וקריא הבא הפועל היה דופק, קורא על הדלת. ואמר לו אין, אבל הבית אמר כן, שאלה מה הכוונה כן? מר סבר, אז כמובן שאם הוא שכיח במטה, אז כשהוא אומר כן, הוא מתכוון להגיד חכו בחוץ. ואם הוא שכיח רק בבית, כשהוא אומר כן, הוא מתכוון תיכנסו. אבל פה שהוא שכיח ולא שכיח, אז מה? מר סבר אין תא, משמע, אם הוא תיכנס. ומר סבר אין קומא דוכתך משמע. תניא כמאן דאמר אין קומה דוכתך משמע לא להיכנס תעמוד במקומך דתניא פועל שנכנס לטבוע שכרו מבעל הבית ונגחו שרו של בעל הבית ונשכו כלבו פטור אף על פי שנכנס ברשות לכאורה עמי פטור אלא לעבדקריא הבבא ואמר לאין. וזה ברור שמדובר שהוא שכיח ולא שכיח כי אם מדובר שהוא שכיח בעיר אז זה לא היה זה לא נקרא שהוא אומר לו כנס שמע מנהאים, קרומה דוכתך מהשמה. אומרת המשנה שני, דברים, שני שברים תמין שחבלו זה את זה. משלמים במותה חצי נזק. בעודף. שניהם מועדים ומשלמים במותה, נזק שלם. אחד תם ואחד מועד. מועד בתא משלם במותר נזק שלם. טעם במועד משלם עמותה חצי נזק. הראש כאן על המשנה אומר שחייב להיות ששניהם התחילו ביחד. כי אם שור אחד התחיל והשור השני הגיב לו, אז ודאי רק השור הראשון חייב, השור השני פטור. כיוון שהם התחילו יחד, אז שניהם חייבים. עכשיו, במקרה ככה, מה הדין הראש נותן דוגמה? אם שור מועד הזיק לתם 50 שקל. בעצם אמור לשלם לו חמישים, והתם הזיק למועד ארבעים. אז כשהתם מזיק ארבעים, הוא בעצם חייב לשלם חצי, שזה עשרים. אז אם המועד משלם חמישים, והתם משלם לו עשרים, יוצא שהמועד היה צריך לתת שלושים. פה אנחנו אומרים שמתקזזים. אומרים, הוא הזיק לו חמישים והוא הזיק לו ארבעים, אז ארבעים לא מדברים. נשאר מותר של עשר. המועד ישלם לטעם רק עשר ולא שלושים ככה הראש מדייק פה מרש"י אבל בתוספות משמע לא ככה כי בתוספות טמאים ומתפללים אומרים מה החידוש של המשנה וכן שני אנשים שחבלו זה בזה משלמים במותר נזק שלם אדם שיריב עם שור מועד או מועד באדם משלם במותר נזק שלם אדם בטעם בטעם באדם אדם בטעם משלם במותר נזק שלם טעם באדם משלם במותר חצי נזק רבי עקיבא אומר, אף טעם שחבל באדם, משלם במותר נזק שלם. כל הדין ששור שמזיק משלם חצי נזק, זה רק בשור שהזיק לשור. אבל שור שהזיק לאדם, משלם נזק שלם. תנו רבו לנו על הפסוק, כמשפט הזה יעשה לו. כתוב הפסוק, עם אבן יגח השורו, מה? כמשפט הזה יעשה לו. מה הכוונה? כמשפט שור בשור, כך משפט שור באדם. מה שור בשור תם משלם? חצי נזק ומועד נזק שלם, אף שור באדם תם משלם חצי נזק ומועד נזק שלם. רבי עקיבא אומר אחרת, רבי עקיבא אומר כמשפט הזה, מה זה הזה? כמו התחתון, היינו מה שדיברנו ממש לפני כן, גמרנו לדבר על מועד, ולא כליון ולא כמו התם שדיברנו עליו למעלה. זאת אומרת שרבי עקיבא לומד מכאן, שגם תם שחבל באדם משלם, נזק שלם. או, אם הוא משלם נזק שלם, יכול משלם מן העלייה, כמו מועד ממש. תלמוד לומר יעשה לא, זה עדיין מגופו משלם ולא משלם מן העלייה. אז זה מה שהגמרה אמרה למעלה, שרבי עקיבא שבר תברי רבי עקיבא לגזיזי, את החידוש הגדול שהוא שם, ואמר משלם נזק שלם, אבל אומנם רק מגופו. ורבנן, זה שכתוב כמשפט הזה, למה לי? לפותרו מארבעה דברים. ששור שור חובל באדם, משלם רק נזק. רבי עקיבא לפותו מארבעה דברים, מנה נפקי נמי איש קיטל מום בעמיתו, אז הוא משלם ארבעה דברים. איש בעמיתו ולא שור בעמיתו. ורבנני ואמיני צער לחודי. זה מה שהוא לא משלם, כי צער זה לא נזק כספי. אבל ריפוי ושבט, שזה הפסד כספי, האמי ליטן לי. קומה השמאלון עוד לימוד נוסף כמשפט הזה, ולא נזק, וגם לא ריפוי. אומרת המשנה שור שווה מנה שנגח שור שווה 200 ואין הנבלה יפה כלום כמה היה הנזק 100 נוטה לשור כי השור שהזיק השור הטן, הוא שווה מנה וגובה מגופו מתניתין שאומרת שהשור המזיק אוטומטית שייך לנזק זה רבי עקיבא. דתניא יושם השור בבית דין דברי רבי ישמעאל צריכים ללכת לבית דין והבית דין עושה שומה והמזיק ישלם לו דמי השור. רבי עקיבא אומר, הוחלט השור. זאת אומרת, המזיק שהזיק, אז הניזק ייקח את השור בעצמו. ומה יקום מפלגי? רבי ישמעאל סבר בעל חובו, וזו זהו דמסיק בי. הוא נושב בו מעות. ורבי עקיבא סבר, שותפינינו. ברגע שהשור המזיק, הטעם הזה נוגח, הניזק נהיה שותף בשור המזיק. וכל מפלגה בעיקרו שכתוב ומכרו את השור החי וחצו את כספו. רבי ישמעאל סבר לבית דין לכל מזר זה גביית. שהוא נושה מהמון. ומאיפה בית דין יגבו. רבי עקיבא סבר לניזק ולמזיק מזר לאור החמונן. מהי בעיניי הוא? הקדישון נזק היא כבעיניו. לרבי עקיבא הוא לא יכול להקדיש זה לא שלו יש לו שותף. לרבי ישמעאל סליחה הקדישון ניזק אם הניזק יקדיש, לרבי עקיבא שהוא שותף הוא יכול להקדיש, לרבי ישמעאל הוא לא בעל ימן השור, הוא לא יכול להקדיש. בא ימי נירו ומרב נחמן, מחרוב מזיק. לפי רבי ישמעאל מה יהיה הדין? כיוון לאמר רבי ישמעאל בלחוב ובזוזוד ומסיק לי, אז השור מכרו. עודיל מכוון דמשעבד לי לניזק כי הוא המזיק, הוא השור שהזיק אותו לא כל כל מיני הוא לא יכול למכור, אמר לו אינו מכר שואל אותו, ואותן הם אמרה אברייתא מחרו מחו אומרת, מה נכון, המחירי החלב על חוזר וגובר. הניזק יגבי אותו בחזרה כי הוא משועבד לו. נו, אז וכי מאחר שחוזר וגבור, אז לגבי מה אמרת? למה מחו? עונה גמרא לרידיה. שאם בינתיים הלוקח הרשבו, הוא לא צריך לשלם שכר לאף אחד כי זה היה שלו. שמע מינה בוא נדלק מכאן. לבה ומחר מטלטלין. בית דין גובין לו מהם? הבדים גובים יש דבר כזה מטלטלים משועבדים? אומרת הגמרא לא, זה לא דומה למטלטלים רגלים. שעיני עתם היינו השור המזיק דקמנדה עשרו אפותיקי דמי. אז גם על זה הגמרא שואלת, והרי אמר רוב בכלל, עשה עבדו אפותיקי ומחרו בלחוב גובה אמנו. השיעבוד נתפס על עבד, אבל שורו אפותיקי ומחרו אין בלחוב גובה אמנו. שיעבוד של אפותיקי גם לא נתפס על שור. עונה הגמרא, כאן זה דומה לעבד, למה? עבד מי טעמה. אפשר לשעבד אותו והוא נהיה אפוייטיקי משום דהיטלי קולה. אבל שור רגיל שמשעבדים אותו אין קול. אבל ההי נע מהשור שנגח כיוון דה נגח כלה איסלע דה תורנה קחנור דה תורנה קחנא קרילה אז אם כן מי שיקנה אותו אחר כך היה יכול להיזהר אז אם כן הוא הפסיד תניר רב תחליפה במערובה כמי דה רבי הבור מחרו אין מכור הקדישו מוקדש. על מי אתה מדבר? מחרומא. אילי ממזיק. ואתה אומר שכשהמזיק מוכר, מחרו אין מכור. זה מאני רבי עקיבא ידע אמר, הוחלט השור, והוא שותף. ואתה מסיים ואתה אומר שאם הוא הקדיש, מוקדש. זה עשה לרבי ישמעאל, ואמר, יושם השור. בבית דין, אז ממילא הבעלים יכול להקדיש. אלא מה תגיד, ניזק. מחרו אינו מכור, אם הניזק מכר הוא לא מכור, למה? כי זה לא שלו. מה אני רבי ישמעאל. הקדישו מוקדש, החנבה מוקדש, זה יצא לרבי עקיבא, שאמר שיש לו חלק לנזעק בשור. אז מה הולך כאן? אומרת הגמרא לעולם, מזיק. ודברי הכל מחרו אינו מכור. אפילו לרבי ישמעאל. למה? כמו הרעיון שאמרנו למעלה, דם משעבד עלי לנזעק. כיוון שזה משועבד לו, הוא מוציא את זה מיד הלוקח אבל הקדישו מוקדש. לפי רבי ישמואל זה באמת מוקדש, כי זה שייך למזיק. אפילו לרבי עקיבא זה יהיה מוקדש, למרות שזה שייך לניזק. למה זה יהיה מוקדש? לגבי זה, שכשהניזק ייקח את זה, הוא צריך לבדות את זה במשהו. משום דה רבי אבאו, דאמר רבי אבאו גזירה שמא יאמרו הקדש יצא בלא פדיון. אנשים לא מבינים בדיוק, ואנשים רואים שהבעלים הקדיש. אז גם לרבי עקיבא שזה שייך לנזעק, אומרים לנזעק תיתן איזה פרוטה כדי שאנשים יראו שאתה עושה פדיון ואין דבר כזה שהקדש יוצא בלא פדיון. תונו רבונו, שור טעם שהזיק עד שלא עמד בדין מחרו מכרו, זאת אומרת כמו רבי ישמעון וקדישו מוקדש. שחתו ומתנו במתנה מה שעשה עשוי. הגמרא תרחיב בכל פרט מהדינים האלה עד שלא עמד בדין. מי שעמד בדין, זאת אומרת, נשתעבד גופו לליזק וזה כבר שייך לו. מחרו אינו מכור וקדישו אינו מוקדש. שחתו ונתנו במתנה לא עשה ולא כלום. קדמו בעלי חובות והגביהו. אז לא משנה מה היה קודם. בן חב עד שלא הזיק. בן הזיק עד שלא חב, לא עשו ולא כלום. לפי שאין משתלם אלא מגופו, לכן זה משועבד לנזק. הגמרא תגיד בהמשך. למה גם כן אם הם היו חייבים את החוב לפני הנזק? עד כאן דיברנו על תם. מועד שהזיק, בן שעמד בדין, בן שלא עמד בדין, מחרו מכרו, גלישו ומוקדש, חתון, תנו במתנה, מה שעשה עשוי. כתבו בעלי חובות והגביעו בן חרב עד שלא הזיק, בן הזיק עד שלא חרב מה שעשה עשוי, לפי שאין משתלם אלא מן העלייה. אז הם אומרים לו, אתה גם אחד מהבעלי חובות. עומר מר, הגמרא מתחילה לבאר את החלק של תא. מחרו מחור, כן? עד שלא עמד בדין. למה מחור? לרידיה. היינו מבינתיים חרש וזה הלוקח. אז הוא זכה. הקדישו מוקדש. למה מוקדש? משום דרבי אבאו, ייתן דבר מועד ויבדה את זה. שחתו ומתנו במתנה מה שעשה עשוי. אז בשלמי נתנו לא במתנה מה שעשה עשוי הכוונה נפקא מינה לרידיה עד שיגבו את זה ממנו. אלא שחתו מה הבעיה? להיטי ולהשתעלם מבישראל שהנזק יגבה מהבשר. נתניה חי אין לי אלא חי שחתו מנהל תמוד לא מהר הוא מכרו את השור מכל מקום. אמר הבשיס ובטח אתה צודק הוא ייקח את הבשר. אלא לא נצרכה אלא לפחת שחיטה. מה שנפחתו הדמים בזה שהמזיק שחט אותו זה המזיק לא משלם אמר אבו נברי לרבי ישועה, למה הוא לא משלם? זאת אומרת, המזיק שעבודו של חברו פטור? הרי השור הזה משועבד על יזק. אתה רואה מפה שאם אדם מזיק שעבוד של חברו וקרא נזק, הוא פטור. אומרת, אמר רב שיטה, ברור שזה מה שכתוב כאן. נבריל, ישוע, מה אבו נברי לרבי ישועה הוסיף? מהו לתמד דווקא התמודה אמר לו, לא חסרתיך ולא מידי. מה ההבדל בין שור חי לשור מת? שור שחרות אמר לו זיקה באלמה ובשקלימין אחר כה הוצאתי לשור הזה את הרוח. את הרוח חיים. אבל הבשר אותו בשר. אבל באלמה מי שמזיק שעבודו של חברו אם ילך יחפור בבורות שיכין ומערות אולי כן ניחאי. קומה שמונן שהוא פטור. אומרת אמר עונה מרבי אמור רבי כבר אמר, אמר את החידוש הזה מה הוא אמר? זה רבי השורף שטרותיו של חברו. מה זה השטר? זה בעצם היכולת שלו לגבות הוא פטור כיוון שהוא לא הזיק לו דבר שגופו ממון. מהו דתה? מעט מהתמוד אמר לו ניירה בעלמא קלה אם מנך. אבל איך דחפר בה בקרקע משועבלת לחברו. חפר בה בורות שכינו מערות אולי לחייב. כל מה שמלון? שלא. למה דה האחה כשהוא שחט את השור? כמאן דחפר בה בורות שכינו מערות עמי. וכמה מה שעשה עשוי. קדמו בעלי חובות והגביאו. בן חבת שלא הזיק בן הזיקת שלא חב לא עשה ולא כלום לפי שאין משלם אלא מגופו. אז אומרת המרבי שלמה הזיקת שלא חב. אז נזקין קדמו, לכן אי אפשר, הבעלי חובות לא יכולים לגבות. אבל הבל חב עד שלא הזיק. בל חוב קל לי. בל חוב אומר, זה משועבד לי גם. ואפילו הזיק עד שלא חב, גם כן. לכאורה, הבל חוב קדם ותפס. מה, תשמע אתה תבוא לדייק. שבל חוב מאוחר שקדם וגבה מה שגבה לא גבה? עונה גמרא לא, אין קשר. לעולם אין מלאכה מה שגבה גבה. ישי נהד תם שהוא אומר לו אילו גבה חבי. הוא אומר לבלחור, אתה יודע מה, אתה קודם. גם אם כבר אתה היית לוקח את השור אליך, והוא היה מזיק, לא מנוך אבילי די, לא מנוך אבי גבילי, האם לא היו גובים ממך את הנזק? די, תורה דאזקן, השור הזה שהזיק לנו, מיניהם משתלמנה, ממנו עצמו לוקחים. אז לא משנה אם הוא כבר משועבד לזה בלחור, או מישהו יקדום ויתפוס, תמיד הנזק קודם לכולם לקחת את הנזק שלו. עד כאן דף ל"ג.